אומר המדרש, היה אבא ל-12 ילדים, וזה ההוכחה מי יותר גדול, בעל תשובה או צדיק גמור. האבא הזה הוא לו 12 ילדים, וכל הילדים היו סביב שולחנו, רק היה אחד שלפני 30 שנה עזב את הבית, עבר לתאילנד, עבר לאונולולו, לשמולופולו, עשה רסטות, גידל גבות, בן פורט יוסף, היה לו תיק קטן, בן פורט, כן, כן, לא יודע מה נכנס שם, לא משנה. היה לו תיק קטן, גם שכל קטן, עזב את הבית. האבא שנים חיפש אותו, נלחם עליו, לא מצא אותו. אחרי 30 שנה כבר הילד, אבא התייאש, הילד כבר עבד, עבד הקשר. מתוך 12 הילדים, אורי, משה, תקשיב חיים שלי, כל ה-11 סביב אבא בשולחן. והיה חג, ובחג הזה, אלוני, כולם סביב האבא. ופתאום, אחרי 30 ומשהו שנה, דפיקות בדלת. אחד הילדים קם, פותח את הדלת. יוסי. אמר לו כן. יוסי, זה אתה? אמר לו כן. יו! אבא שומע, אומר לו כבר, מבוגר, אומר לו, מי זה? מיכאל, מי זה? הוא אומר לו, אבא, אתה לא מאמין, יוסי חזר. הלאה, פה אני עוצר. כל מי שנמצא כאן, אתם, אם הייתם האמא של יוסי או האבא של יוסי. בסדר? אין פה מישהו שהוא היה פעם מישהו, נכון? כאילו מישהו... לא יודע, היום צריך לחשוב על זה. שלא תשב פה מישהו שהייתה מישהו, או מישהו שהיה מישהי. לא משנה. לא יודע, כבר היה, מה היום? הייתי באיזה ישור שלי, בא מישהו, אמר לי, וואלה, דיברת במקום, רבנו. אמרתי לו, אה? כן, אני לא יהודי. אמרתי, טוב שלא דיברתי נגדם. אלא, הם חסר אותי, רק זה חסר לי, בן פורן. לא, אבל אני אוהב את כולם, משתבר שם מולד. כשאני מדבר על ערבים בשיעור שלי, זה נגד מחבלים. כן, חס שלום. שלא יורידו אותי סתם. הלאה, תומר יצחק, לידור, אתה מה היית עושה בתור האבא? ילד אחרי 30 שנה בפתח הדלת, תגידו את האמת, מה אתם עושים? אני אתן לכם אפשרויות, עזבו, מבחן אמריקאי. אחד, קם אליו, שתיים, מחכה שייכנס, שלוש, קם אליו ומחבק אותו, ארבע, קם אליו ומנשק אותו, חמש, קם אליו ומנשק אותו, בוכה ונמרח עליו. מה התשובה? חמש. יופי. הלאה, עשה אבא את מה שאמרתם, קם אליו, חיבק אותו, נשק אותו, נמרח עליו, בכה לו, התרגש. הלאה, מה אחרי כל זה? אחרי 30 שנה שעזב אותו. אומר לו, אחד, עכשיו הבנתי שחזרת, טעית, איפה היית? יוצא עליו. שתיים, מעיף אותו, שלוש, מכניס אותו, ארבע, מכניס אותו עם חיבוק ובדמעות. מה התשובה הנכונה? ארבע, אשריכם, אשריכם. הלאה, איזה תשובה, בן פורט, התקדמת אני רואה, בן פורט יוסף. הלאה, שאלה שלישית ואחרונה, כשהוא מביא אותו לשולחן, איפה הוא ישים אותו? ממולו, בצד, לידו, או על הברכיים שלו? על הברכיים שלו, אשריכם. ורק תענו לי למה. הרי 30 שנה הילדים האלה ישבו לצדך. אז מה קרה שהם לצדך ומולך וזה עליך? אומר השם, כי זה חזר אליי. ומי שחוזר אליי יושב עליי, לא לידי. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אביטל לא נמצאים שם. הקדוש ברוך הוא מחבק את מי שחוזר אליו, למה? אתה חזרת אליי. והמילה תשוב נמצאת בכמה וכמה קורות, במיוחד שכתוב תשב אנוש עד דקה, מה זה עד דקה? הדכדוכה של נפש. אפילו שאתה בסוף שלך ואתה אומר, אבא, אני רוצה לחזור אליך, אני מקבל אותך.